היי, כאן נעמה ברודי שמש, וברוכים הבאים לפרק נוסף בתוכנית חלומות נעימים, התוכנית שתעזור לכם לישון לילות רצופים וללמד את הילד שלכם הרגלי שינה בריאים. היום אנחנו הולכים לענות על שאלתה של גלית ולדבר על איך להוריד את מינון הארוחות בלילה. שאלה אותי גלית, ביתי בת 1.5 שנה ואוכלת כל 3 שעות בלילה בקבוק. אני יודעת שהיא לא צריכה לאכול כל כך הרבה בלילה, אבל אני לא יודעת איך להוריד לה את מינון הבקבוקים. אז גלית יקרה, אכן לרוב תינוקות בגיל 1.5 שנה לא זקוקים לאוכל בלילה. למעשה כבר מגיל 0.5 שנה תינוקות מסוגלים להסתדר בלי אוכל בלילה, אבל אני מאוד חושבת שזה תלוי בהורים ובילד. אם הורים רוצים להשאיר ארוחה בלילה זה בסדר גמור, אבל באמת חשוב לבדוק את מינון הבקבוקים שהילד שותה בלילה. ולשאלתך, אז קודם כל חשוב לבדוק שהיא לא נרדמת על הבקבוק. כאשר תינוקות נרדמים על הבקבוק, אז למעשה הם מקשרים בין אוכל ושינה. ובשבילה כל פעם שהיא מתעוררת היא אומרת, אוקיי, אני עכשיו רוצה לישון, אז מה אני צריכה? אני צריכה בקבוק כדי להירדם בחזרה. לכן להקפיד שהיא לא תירדם על הבקבוק. לאחר מכן אני ממליצה לרווח לה את הארוחות. לדוגמה, אם היא אוכלת כל 3 שעות, את יכולה כבר להתחיל לרווח לה ל4 שעות. ולמעשה כל פעם שהיא מתעוררת לפני 4 שעות, לפני שעברו 4 שעות מהארוחה האחרונה, את מחזירה אותה לישון, ורק כאשר היא מתעוררת לאחר שעברו 4 שעות, את יכולה מיד לתת לה לאכול. חשוב מאוד להיות איתה בקושי הזה, כאשר יש קושי לחזור לישון, אם עדיין לא עברו 4 שעות, להיות איתה, לתת מענה לבכי, להרגיע אותה ולהחזיר אותה לישון. אחרי 2-3 היא כבר תתרגל לאכול כל 4 שעות, ואז תוכלי לרווח לה כל 5 שעות וכן הלאה. במידה ומעוניינים להשאיר ארוחה בלילה ולא להוריד את כל הארוחות בכלל, אז עדיין אפשר להשאיר ארוחה בלילה, וכמובן לדאוג שהיא לא נרדמת על הבקבוק. ספרו לי עכשיו אתם, כמה פעמים אתם קמתם הכי הרבה לבקבוקים באמצע הלילה, ואיזה שיטה מהירה להכנת בקבוקים יש לכם? אם אהבתם את הוידאו הזה, עשו לי לייק, שתפו אותו עם החברים שלכם בפייסבוק, ורשמו לערוץ היוטיוב שלי. ואם עדיין לא קיבלתם ממני במתנה את הקורס שילמד אתכם את הצעדים הבסיסיים בהקניית הרגלי שינה בריאים, שתוכלו ליישם כבר היום, אתם מוזמנים להיכנס לאתר חלומות נעימים שנמצא כאן על המסך, להירשם ולקבל את הקורס מיידית. אני מחכה לכם בסרטון הבא, ועד אז אני מאחלת לכם רק חלומות נעימים. ביי! אם יש לכם שאלה שאתם רוצים לשאול אותי, אתם מוזמנים לכתוב את השאלה בדף הפייסבוק שלי, ואני אשמח לענות על זה באחד מהסרטונים הבאים.